עולם כזה שאין בו שום רע. והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. כי בעצם מצד האמת, בעולם שלנו אין רע. זאת אומרת, אם האדם היה סתם מסתכל על סרט שיש בו את כל האירועים שבעולם, אין בעולם רע. מה זאת אומרת טוב ורע? אין בעולם לא טוב ולא רע, זה הכל אחד, אין הבדל בין טוב לרע. הטוב והרע נוצרים רק מהתפיסה של האדם את המציאות. כשיש דברים שאדם רוצה אותם, אז הוא אומר שהם טובים, יש דברים שאדם לא רוצה אותם, הוא אומר שהם רעים. זאת אומרת, הטוב והרע לא, הם לא קיימים במציאות האובייקטיבית במחרות. הם קיימים במציאות הסובייקטיבית של האדם, או יותר נכון, הם קיימים במציאות האובייקטיבית מהפרספקטיבה הסובייקטיבית של האדם. והעניין הוא שמי שרוצה לחיות חיים טובים באמת, ולהצליח לקנות את הדבר היחיד שכסף, הצלחה ושום דבר לא יכול לקנות אותו לאדם, שזה שקט פנימי, כי אמרנו, כל דבר ודבר, הצלחה שיש לאדם בחיים, כשאדם מצליח להשיג משהו, בעצם מצליח להשיג ברמה מסוימת חוסר שקט פנימי, חוסר שקט מלאבד את ההישג. ואנשים פרפקציוניסטים מבינים על מה אני מדבר, כי כשאתה פרפקציוניסט, אתה כל הזמן מפחד לאבד את הטוב ביותר. וכל בן אדם ובן אדם יש לו את סך כל הכוחות, וכל בן אדם ובן אדם ברמה כלשהי חווה גם פחד לאבד את הטוב שיש לו. ועכשיו השאלה, טוב, אז מה עושים? והתשובה לשאלה הזאת היא המילה אמת. מה זאת אומרת המילה אמת? העניין הוא שמצד האמת, גם אם בן אדם יחשוב שכל המציאות רעה, וגם אם בן אדם יחשוב שכל המציאות טובה, בשני המקרים האדם לא יהיה לו פחד להרגיש רע. כי אם כל המציאות טובה, אז בכל מקרה, מה אני מפחד? אין ממה לפחד. ואם כל המציאות רעה, גם אז אין ממה לפחד. כי בכל מקרה הכל רע באותו מידה, אז מה אני מפחד להרגיש יותר רע? ובכל מקרה עכשיו רע במקסימום, כי הכל רע באותו מידה. והדגש הוא על תפיסת האחדות. הדגש הוא שהבן אדם צריך להבין שהכל אחד, שמה שנדמה לו כטוב ומה שנדמה לו כרע זה בכלל דבר אחד. והרעיון הוא שבן אדם צריך לחפש את האמת. מה זאת אומרת לחפש את האמת? בן אדם צריך להתבונן היטב היטב על כל הדברים שבעולם, ולשאול את עצמו מה האמת. האם באמת הדבר הזה טוב? האם באמת הדבר הזה רע? ובן אדם לא צריך לשקר, בן אדם צריך לשאול את עצמו האמת, הדבר הזה הוא באמת טוב? כי נכון שאני חווה את זה כטוב ואת זה כרע. נכון שאת זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, אבל בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם מצד האמת, האם מצד האובייקטיביות, האם מצד המציאות עצמה, האם הדבר הזה הוא באמת יותר טוב מדבר אחר? נכון שאת זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אבל למה בכלל את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? מה הסיבה? למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? הרי אם הייתי רוצה את הרע, אם נגיד עכשיו קורה לי משהו רע, אם הייתי רוצה אותו זה לא היה רע, ואם עכשיו קורה לי משהו טוב ולא הייתי רוצה אותו זה לא היה טוב. זאת אומרת שהטוב והרע הם נוצרים לפי מה שאני רוצה. ובינם צריך לשאול את מורה, רגע, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? מה הסיבה שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה? מאיפה בא הרצון הזה בכלל? ומי שיתבונן היטב בדבר הזה וישאל את עצמו למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, הוא יגיע למצב של השתוות, של השתוות הרצון, שבו לא, הוא לא יבדיל בין הרצון הזה לרצון הזה. זאת אומרת, בפועל הוא ירצה את זה ולא ירצה את זה, שתהיה איזשהו יברח, שהוא יהיה רעב ויוכל. אבל בתוך תוכו האדם בתודעה שלו מתחבר למקום, שבאמת בפרספקטיבה הזאת אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, כי זה לא באמת משנה, כי מצד האמת הכל אותו דבר בכלל. והדרך של האדם להגיע להשתוות, היא על ידי שהאדם מחפש את האמת, על ידי שאדם מתבונן ושואל את עצמו למה, מה הסיבה שבגללה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, מה הסיבה שבגללה אני חושב שזה טוב וזה רע, מה הסיבה שאני חושב שזה ככה וזה ככה. אבל על ידי שאדם מתבונן היטב לתוך תוכו ומחפש תמיד את האמת, על ידי זה בסופו של דבר הוא מגיע להשתוות, מגיע לאחדות. ובאחדות אין פחד ואין חרדה ואין לחץ ואין כעס, גם אין טוב. מה זאת אומרת אין טוב? אין הצלחה, אבל יש אחדות, יש רוגע. עוד פעם, יש גם דברים יפהפיים, יש ריגושים ויש אתגרים ויש וכו' וכו'. אבל הרעיון הוא שתחושת הטוב היא לא תלויה, היא בלתי תלויה. זאת אומרת, יש את הטוב והרע שתלויים בתוצאה. אבל עיקר הטוב של האדם, או 99% מתחושת, כשאדם מגיע לתפיסת האחדות, אז 99.9% או רוב ככל התחושת הטוב שלו, לא נובעת מההישגים שלו. היא נובעת מעצם זה שתמיד טוב לו, מזה שהוא מבין שהכל אחד בכל מקרה. ואיך להגיע לזה? על ידי שאדם שואל את עצמו למה, מה הסיבה שאני חושב שזה טוב וזה רע? מה הסיבה שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה? למה אני מרגיש טוב? פה אני מרגיש רע. למה? מה הסיבה? מי שעשה את זה מספיק פעמים מגיע להשתוות שבו הכל טוב והכל אחד. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.